אני רץ, חבר'ה, אני רץ כי אין לנו הרבה זמן. יש לנו כולה שעה ויש לי עוד הרבה מודלים לתת לכם. דיגיטלייזינג, זאת אומרת, להפוך מוצר שאתם עושים אותו לדיגיטלי. דיגיטלייז איט. מה זה אומר? זה נותן לכם אפשרות להיפטר מכל מיני מתווכים באמצע, מעובדים, מכל מיני תרחה וכו'. פייסבוק עשה דיגיטלייזינג של יחסים בין האנשים, של נטוורקינג, יפה. טסלה עשתה דיגיטלייזינג של נהגים, כי אתה לא צריך יותר לנהוג, אתה פשוט אומר לו, נכון או לא? מינוס בן אדם.